מה קורה צופים וצופות יקרים? כאן עידן מאתר ווידג'טי, והיום אנחנו הולכים לחשוף לפניכם את פרויקט מסכמים את שנת 2015. בפרויקט אתם הולכים לעזור לנו לסכם את שנת 2015 מבחינה טכנולוגית. אז כל הפרטים על הפרויקט בהמשך הסרטון, אז בואו נתחיל. אז מהו בעצם פרויקט מסכמים את שנת 2015? בפרויקט עליכם לבחור את המוצר הטכנולוגי שהכי אהבתם ושעשה את שנת 2015 מבחינתכם. תוכלו לעשות את זה דרך ערוץ היוטיוב, בתגובות של הסרטון הזה, לכתוב את הפריט הטכנולוגי שהכי אהבתם השנה, כמה פריטים, או בדרך השנייה, שגם היא דרך נהדר, ותוכלו גם לעשות את שניהם, להיכנס לאתר האינטרנט שלנו ולמלות את טופס הכניסה לסקר. לכתוב את שמכם, את האימייל, את הסמארטפון האהוב עליכם, את המשחק שמבחינתכם עשה את השנה, ואם השתמשתם יותר במחשב או בסמארטפון, ועוד כל מיני פרטים שאתם רוצים, תוכלו לכתוב בתיבה הגדולה ולשלוח. אז כך בעצם תוכלו להיכנס לפרויקט מסכמים בשנת 2015. ובסוף השנה אנחנו הולכים לעשות סרטון ספיישל, בו נכריז על כל המנצחים את כל הפריטים הטכנולוגיים שאתם בחרתם. אז כמובן אל תשכחו לכתוב לנו בתגובות של הסרטון הזה את הפריט הטכנולוגי שאתם אהבתם ושאתה עשה את השנה, וגם למלא את הטופס באתר שלנו, זה יהיה ממש נחמד. אז תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אהבתם את הסרטון נשמח ללייק, וכמובן נרשמו לערוץ ובקרו באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.biz, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.